הגעתם בזמן. סליחה, מורה, חלה טעות. אני חושב שלא שייכת לכאן. שבי! עכשיו השעה 7:06. יש לכם בדיוק 8:54 לערער בטעותכם. אסור לכם לדבר, אסור לכם לזוז מהכיסאות האלה, ואסור לישון בנדר. רבותיי, היום ננסה משהו חדש. אתם תכתבו לי חיבור שלא פחות מ-1,000 מילים, ובו אתם תכתבו לי מי אתם, וכשאני אומר חיבור, אני מתכוון חיבור מלא, ולא מילה אחת שחוזרת על עצמה 1,000 פעם. ברור, בנדר? חלוטין, המורה. טוב, כך אולי גם תלמדו משהו על עצמכם. אני אקרא ואחליט אם אתם באמת רוצים לחזור ללימודים. אני יכול לומר לך זה כבר עכשיו, אדוני, אני לא... שב! תודה, אדון ברנון. המשרד שלי נמצא כידוע לכם מעבר למסדרון הזה, אז אני מציע לכם לא להתחכם. יש שאלות? כן, לי יש שאלה. מייקל ג'קסון יודע שגנבת לו את הבגדים? אענה לך על השאלה הזאת, גברת בנדר, בשבת הבאה, באותה השעה בדיוק. מורה הזין הזה אני בריין, מי אתם? איזה דפיקה, מה? אותך כבר הייתי פעם. אני לא מאמינה שזה קורה לי. שיט! מה נעשה אם ירצה לחרבן? בחייך. אם צריך, את עושים. אומייגאד. אחי, את לא תעשי את זה פה. סתום את הפה שלך, אידיוט. אחרי את זה. אני ארצח אותך לפני שהגוש הראשון ייגע ברצפה. אני סקסי כשאתה כועס, אה? חמוד, לא משעודי גם שסגור את המצלמה שלך להכניס את מלכת הנשף להיריון. היי! מה? לא כדאי שאני אתעצבן, אוקיי? אתה בטוח? 100%. למה שלא תסתמי? לא מעניין פה אף אחד. כן, יא בוטשה. מה קרה, ספורטו? מה עשית כדי להיכנס לכאן? שכחת מקבוס את הגרביונים? חברים, אני חושב שכדאי שאתחיל לכתוב את החיבור הזה. זה שאת דפוקה בראש לא נותן לך את הזכות גם להיות קוץ בתחת. מדינה חופשית. תתעלם ממנו. היא עושה את זה בכוונה כדי לעצבן. מועתק. את לא יכולה להתעלם ממני גם את הנשיא. אז, מה? אתם נאהבים, בני זוג, חברים? נו, ספורטו, תחלוק איתי כבר, הבאת הבא? תפסיק עם זו שאני... בטח הזדייני. מה קורה שם? מה אתם אומרים? אולי ניגש לסגור את המצלמה. לא נוכל לערוך פה מסיבה כמו שצריך אם הוא יבוא לבדוק אותנו בכל רגע. אבל המצלמה הזאת חייבת להישאר פתוחה. אז מה? אז למה שלא תפסיקי, נו? יש פה עוד 4 אנשים חוץ ממך. 1, 2, 3, 4. לא ידעתי שצריך להיות כל כך חכם כדי להיות מתאבק. מת בך שתשפיט אנשים אחרים. כן. את יודעת, בנדר, את בכלל לא נחשבת. את לא קיימת מבחינת הבית ספר הזה. גם אם תעלמי, אף אחד לא ישים לב. אם כך, אגש מיד למועצת התלמידים, ואולי גם לנבחרת ההפקות, ואולי גם למכינה. הם לא יקבלו אותך. נפגעתי. את יודעת למה אנשים כמוך מזלזלים בכל דבר? לא, למה בובה? כי את פוחדת. הראייה שלך, כל כך חדה. זו בדיוק הסיבה שאני לא משתתפת בפעילויות האלה. פחדנית.
קווי גדולה. אני במועדון המתמטיקה. את מבינה? את פוחדת שאות את קווי כי את לא שייכת. לכן את לא הגעת. אולי זה בגלל שאתם, אנשי הפילות פשוט אידיוטים, לא? מאיפה את יודעת? את לא מכירה את אחד מאיתנו. גם צורה אימא לא מכירה, אבל לא מתכוונת להצטרף במועדון החורבן שלהם. שמרי על הפה שלך. אני גם במועדון הפיזיקה. אמרתי שאני במועדון המתמטיקה, מועדון הלטין ומועדון הפיזיקה. גם את במועדון הפיזיקה? זה מועדון אקדמי. אז? מועדון אקדמי זה משהו אחר. אבל, בשבילכם כמוהו זה אותו הדבר. מה אתם עושים שם במועדון שלכם? אנחנו מדברים על פיזיקה, תכונות פיזיקליות. זה חברתי, מופרע ועצוב, אבל חברתי. קשה לומר שזה חברתי. יש במועדון עוד ילדים. בסוף השנה יש לנו נשף בילטון. נשף בילטון? ומשתכרים, יש חומר? לא. אנחנו מתלבשים יפה. לא משתכרים ולא מתמסטלים, זה אסור. שלא תהיה לנו חמרמורת חס וחלילה. חוץ מזה, אלכוהול הוא סם פסיכואקטיבי והוא מזיק לכבד. רק מושפעים כמוך מתמסטלים. במסיבה האחרונה ישבתי עם אבא שלי, זה הנעליים שלו. הוא לא אפשר לקחות דברים. הדוד שלי כן תהיה מתמסטל פעם ואומר שהוא שונה, שהוא לא יכול ללכת. את יודעת, אסור הדמדומים. נו, אם תמשיכו לדבר ולא ניכנס ואנחנו נאכל אותה, יש לי תחרות שבת הבאה, אבל אני לא מתכוון להפסיד אותה בגלל דפוקים כמוכם. זאת תהיה מכה קשה להפסיד קרב. אתה אף פעם לא תוכל... אתה לא תוכל להבין את זה, לסבית, אתה אף פעם לא מתחרט בחיים שלך. אני יודעת, אני מרגישה כזאת מין ריקנות בפנים, אני מעריצה את אותם גברים שיודעים להתגלגל על הרצפה. אין לך שום שאיפות. היי, דווקא יש לי. כן? אני רוצה להיות בדיוק כמוך. כל מה שאני צריכה זה ניתוח במוח וגרביונים. אתם גורבים גרביונים? שתו. תפסיקי עם זה. כבר גמרת להחלף את החיבור שלך? מה את עושה? תפסיקי זה, רכוש בית ספר. מאוד מצחיק. עכשיו סדרי את זה. איזה גאון. אני יודע. תפחית השולחן, בטר. תפחית אותו. שתי כוס, כמולה, זה זה. למה השולחן הזה הפוך? שאלתי למה הוא הפוך. מאיפה אנחנו אמורים לדעת? אנחנו רק אמורים לשבת. לא לזוז. למה? אנחנו רק יושבים פה, כמו שאמרת. מי הפך את השולחן הזה? אני חושבת שנפל משם איזה בורג. הוא נפל. מי? לא מדברת, אדוני. תעבירי אליי את הבורג הזה. לא אצלי. תעבירי אותו. לא אצלי, ברגים נופלים כל הזמן, העולם אינו מושלם. תעבירי אותו, בנדר. המורה, למה שאני רוצה עם הבורג? את תיזהרי, גברת. את לא משחקת פה עם אף אחד. והבורג הבא שיפול יהיה את. מה אמרת? לך תזדיין. בזה הרגע הרווחת עוד שבת. כמה נורא. ועוד אחת. בשלישית אני פנויה, אבל לגבי זו שאחריה אני צריכה לבדוק ביומן. טוב, עוד אחת. רוצה עוד? רק תגידי, תשבי פה במקום ללכת לכלא. זהו? לא. אני עושה טובה לחברה. אז? הנה עוד אחת. את תישארי פה לכל החיים אם לא תיזהרי. רוצה עוד אחת? כן. תפסיקי. סיימת? לא התחלתי. קיבלת עוד אחת. אתה חושב שזה אכפת לי? עוד אחת, סיימת? כמה כבר יש? סך הכל 7, כל איזה שנכנסת ושאלת על ג'קסון. ועכשיו זה 8, ואתה אל תתערב. סליחה, אבל זה יוצא 7. תהיה בשקט. את שלי, בנדר, לחודשיים את שלי. מה אני יכולה לומר? אני נרגשת. כן, זה בדיוק מה שהיית רוצה שהם יחשבו. את יודעת, בנדר, אולי כדאי שתעשי משהו עם עצמך במקום לנסות להרשים. זה יכול לעזור. עכשיו אני מאחורי המצלמה הזאת, הפעם הבאה שאני נכנס לפה... נתפס גולגלות!
היצירות שלו. הוא ממש שעמם פה. דברי בשם עצמך. אני אוהב שהייתי מדברת בשבחה. אלא מה? אני אפילו לא מדברת בשפה שלך. תגידי, את מרותקת לבית הערב? לא יודעת. אמא אמרה שכן, אבא אמר שלא. ההורים של סתיו נסעו לחו"ל. הוא עושה מסיבה, אז יהיה מטורף. באמת? כן. את באה? לא נראה לי. למה? תראה, אני עושה כל מה שאמא שלי אומרת לי לא לעשות, כי אבא מחשב, ולהפך, אתה מבין? אין איזה סוף, הם מתגרשים. את מי את מעדיפה? מה? את אבא? או את אמא? שניהם דפוקים. לא, אמא היית צריכה לבחור. לא יודעת. כאן הייתי הולכת לגור עם אחי. אני לא חושבת שלמישהו מהם באמת אכפת ממני. הם רק משתמשים לי כדי להתעלל אחד בשני. או, מסכנה. סתם מרחמת על עצמך. אם אני לא הייתי עושה את זה, אף אחד לא עושה את זה בשבילי. ספורטון. מה? אתה מסתדר עם ההורים שלך? אם אני אגיד שכן, אני אידיוט, נכון? תבין, אתה אידיוט בכל מקרה, אבל אם תגיד שכן, אז אתה גם שקרן. אם לא הייתי בבית ספר, הייתי הורג אותך. אתה רואה את זה? ואתה גם שסובב אותה? חבר'ה, באמת, גם אני לא מת על ההורים שלי. נאנה. כן. אתה חלום מופרות של ההורים שלך. לא, מה הבעיה? אני רואה שאתה משתגע מאיך שהם מכריחים אותך להתלבש. אבל פשוט תכיר בזה, אתה סופר חנה למשופרת. מה אתה עושה אם לא תהיה אזרח למופת? למה את חייבת להעלים את כולם כל הזמן? אני גאה פרצוף אותה אחת, והייתי מצפה שתרגיש בהבדל. לבן אדם יש שם. באמת. איך קוראים לך? בריין. את רואה? תנחומיי. ואיך קוראים לך? ולך? קלר. קלר זה שם של שמנה. תודה. אני לא שמנה. לא, לא עכשיו. אבל תראי, יש שתי סוגים של שמנים. אלה שנולדו שמנים, ואלה שהיו פעם רזים, אבל הפכו לשמנים, ואז אפשר לראות בתוכם אדם רזה. אז תתחתני, תמליתי כמה גורים, ואז בואו. תנועה מגונה, מנהרה כל כך טהורה. כל כך טהורה. בתולה, תראה לי את המיליון דולר שאת, כן? לא משהו תסתמי. נשקת פה על הפה? שמיזו אותך פעם? חזייה פתוחה מתחת לחולצה המתפללת שההורים שלך לא יכנסו פתאום? את רוצה שעקי? בלי תחתונים, בלי חזייה. עזבי אותה. במושב הקדמי, בשעה 11 בלילה. אמרתי לך לעזוב אותה. אתה תכריח אותי? כן. אתה לבד או ביחד עם כמה חברים? אני לבד. אתה שתרצה חבובה? עזוב אותי, אני לא רוצה להיכנס לזה בלילה. לא. כי אני ארוג אותך, זה למה, אני ארוג אותך, וההורים המזוינים שלך יתבעו אותי, לא שווה את הטרחה. שטויות. תגמור עם זה. לא תסתכלי עליה, לא תדברי איתה, ואפילו לא תחשבי עליה, הבנת? רק ניסיתי לעזור, בסדר? לאכול, נסי.
ארוחה רגילה. חלב? מרק. מיץ תפוזים. יודעת לקרוא. טוסט, חמה וריבה. ארוחה מזינה. כל אבות המזון נוכחים. קבלו חיקוי של החיים בבית של בריין. בריין? כן, אבא. איך עבר היום שלך? נהדר, ושלך. יופי, אנחנו נוסעים לסבתא בסוף השבוע. ייי, אבוי, יש לי שיעורים. לא נורא, תכין אותם איזה סבתא. אוקיי. יקירתי, נכון שיש לנו בנפלא. נכון, אהובי. יקירתי, נכון שהחיים נפלאים. נכון, אהובי. מה, מה, מה. טיפשה, חסרת תועלת, בת זונה, מפגרת, פה גדול, מתחכמת. ושכחת, עצלנית, חסרת כבוד, שמנה ומכוערת. סתמי, כלבה, לכי תעשי לי אוכל. ומה איתך אבא? לכי תזדייני. לא, ומה איתך אבא? לכי תזדייני. לא, ומה איתך אבא? לכי תזדייני! זה באמת ככה אצלכם? רוצה לבוא לבקר בה? שטויות. אתה לא מאמין לי? לא. זה. זה מה שקורה אצל ששופכים צבע במעטף. יש לך שם שני? כן, אחש. שם שני שלך, אורלי, נולדת ב-12 מרץ, גובה 1.82 מטר, משקל 88 גיאוגרם, ומספר תעודות שלך, 213.09. מה? קוראת מחשבות? לא. צריך לך להגיד איך את יודעת כל הפרטים עליי? גנבתי לך את הארנק. תביא אותו! אז גם גנבת, מה? אני לא גנבת, מה שתגנוב. $2 בתמונה של שחקן פורנו. מה? יש לו שם תמונה של פמלה אנדרסון. התעודה הזאת זויפת גרוע. שמת לב שאתה מ-68? כן, אני יודע, כשלתי. בשביל מה תעודה? כדי שאוכל להצביע. רוצים לראות מליש בתיק? לא. מה זה? תמיד מסתובבת עם כל כך הרבה זבל איתך? כן, אני תמיד מסתובבת כל כך הרבה זבל איתי. את היא כזאת גברת עם שקיות שמדברת למדרכות, תלבשי נעליים מרודות? אולי, אם תצטרך. למה שאני אצטרכי? כי חיים בבית שלי לא מספקים. תחשבי את עצמך לסכנות הרחוב כי החיים שלך בבית לא מספקים? למה הרחוב? אני יכולה לברוח לאן שירצה. אני יכולה לברוח לכפר, להרים, לים, לאפריקה, לישראל, ולאפגניסטן. אתה מבין? אליסון רוצה לברוח כי החיים שלה בבית לא מספקים. טוב, אבל לכולם הוא בבית. אחרת אנשים יוגרים עם ההורים שלהם לתמיד, לא? כן, אבל אצלה זה שונה, אבל אצלה זה שונה מה שאני ואתה מגדירים נורמלי. לא חשוב, תשכחו מזה, הכל בסדר. מה קרה? שום דבר, ספורטו עזוב אותי. רגע, את תמיד מסתובבת עם כל כך הרבה דברים איתך, כי את באמת מתכוונת לעזוב, או שזו סתם הצגה? לך תזדהן! הבחורה הזאת היא בודדה. היי, רוצה לדבר? לא. מה קרה? לך מפה. לאן את רוצה ללך? לך מפה! יש לך בעיות. לי? אתה עושה כל מה שאומרים לך לעשות. אוקיי, בסדר. אבל לא שפכתי את התיק שלי על הרצפה והזמנת אנשים אחרים לתוך הבעיות שלי, נכון? אז מה יש? מה קרה? אתה עד כדי כך גרוע? כן. מה יש, ההורים? מה הם עשו? הם מתעלמים ממני. Thank you.
בן כלבה, לפעמים אני רוצה שתדפק לי הברך
דרך שלא אוכל להיאבק אותו, אישי שם כמל. נראה לי שאבא שלי ואבא שלך יכולים להסתדר יופי. זה כמו אצלי, הציונים, לפעמים אני יוצא מעצמי, ואני לא אוהב את מה שאני רואה. למה, מה הבעיה? אתה פשוט אוהב את עצמך? סתם, זה טיפשי, אבל אני כישלון במלאכה. האם צריכים לעשות פיל מקרמיקה, זה אמור להיות מנורה, מושכים בחדק ואמור לדלק אור. ואור שלא נדלק. אני קיבלתי נכשל, מעולם לא נכשלתי. הייתי בטוח שזה יהיה קל. למה חשבת שזה יהיה קל? את ראית מי לומד שם? אני לומדת שם, אני צריך להיות ממש טיפש כדי להיקשר. לפחות אני יודע טריגונומטריה. אכפת לי מטריגונומטריה. בטריגונומטריה לא הייתה הנדסה. למנורות לא היה אור. אוקיי, אז אתם פיטים. אני ידעת לכתוב עם בונות של רגליים. אני יכול להדביק לכולכם את התחת. אני הייתי רוצה לדעת מה קלר יודעת לעשות. אני לא יודעת לעשות הרבה. כל אחד יודע לעשות משהו. אני יודעת לעשות... טוב, אתם חושבים תשחקו. תספרו את חמש. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. זה ענק, לר. כל התדמית שלך השתנתה בעיניי. בת זונה, נשבת לא לצחוק. זונה. מה אכפת לך מה אני חושבת? אני הרי לא נחשבת כאן, זוכר? אני אעלם ולאף אחד לא יהיה אכפת. ואת לא מחבבת אותי בכל מקרה. יש לי רגשות בדיוק כמוך, וזה כואב לי בדיוק כמו שדורכים לך עליה. אלוהים, אלוהים, את פתטית. לעולם, אבל לעולם אל תשפוט אצלך אליי. לך. אך יש הכל, יש חר, מלכת הכיתה, מאיפה הגילים האלה, קלרה? יהלומים אמיתיים? שמי את הפה. אבל זה בשבילה מה שאבא שלך קנה לך אותם. שמי את הפה כבר. בטח את המתנת חג מולד, נכון? את יודעת מה אני קיבלתי את החג? קופסת סיגריות, זו הייתה שנה מיוחדת במשפחת בנדר. אבא תפס אותי ואמר, קחי, תנשני לך מתוקה. אל תפקי פה, בסדר, אני רוצה לפקוד, תפקי בבית. נהיה כמו ההורים שלנו. אני לא, ממש לא. בלתי נמנע. זה פשוט קורה. מה קורה? כשאתה מתבגר, הלב שלך מת. ומי אכפת? לי אכפת. אני חשבתי, כאילו, אני תהיתי לעצמי, מה יהיה איתנו ביום שלי כשניפגש? אני מחשיב אתכם לחברים. אני לא טועה, נכון? לא. אז מה יהיה איתנו ביום שני? אם אנחנו עדיין חברים, כמו עכשיו? כן. אתה רוצה את האמת? כן. אני לא חושבת. עם קלן או רק עם בריין? עם כולם. אחלה של גישה כלי. תהיה כן, אם תראה את בריין מזרון ביום שלי, מה תעשה? שכל החברים הספורטאים שלך מסביב. אתה יודע בדיוק מה תעשה. תגיד לו שלום ואז יצחק על מחור האגב כדי שהם מחשבו שבאמת חיבבת אותו. לא נכון. כלבה. למה? בגלל שאני אומרת את האמת? לכן אני כלבה? לא, כי את יודעת כמה זה מגיע להתנהג ככה, אבל אנחנו מצלמות מול החברות הבלונדיניות שלך ולא אוהבת מי שאת רוצה לאור. ומה איתך? למה שאת תקחי איתה לסלח את המסיבות העולות שלך? או את בריין להתמסך איתך בחנה של בית הספר או אותי? מה אמרו החברים שלכם יראו אותנו ביחד? אתך יצחקו ואת תספרי להם שאת שוכבת איתי כדי שהם יסלחו לך. את לעולם, אבל לעולם לא תדברי על חברים שלי. את לא מכירה אותם, לא מסתכלת עליהם, ובטח שבטח לא מדברת איתם. אז תעשי מה שאת יודעת לעשות, שזה... איפור, קניות, המרצדס של אבא שלך תסתמי, שונאת אותך. אז אני ואליס אנשים טובים יותר מכם? אנחנו מוזרים. את היית עושה לי דבר כזה? אין לי חברים. ואם היו לך? אני לא חושבת שלחברים שלי היה אכפת את מי אני אוהבת ואת מי לא. כל כך יהירה, כל כך מלאה בעצמך, למה את כזאת? אני לא אומרת את זה מתוך יהירות, אני שונאת את זה בדיוק כמוכם. אז למה את עושה את זה? אני לא יודעת, אין לכם את החברים מהסוג שלי או ל-NDS, אתם לא יודעים איך יכולים להלחיץ. אני לא מבין מה זה לחץ קלר. אני? אני. אז את יודעת מה? לכי! לכי תסתייני! לכי תסתייני קלר! אתם יודעים למה אני כאן היום? כי מה ריין מצא אקדח בלוקר שלי. למה היית צריך אקדח? כי אני רציתי לשכוח מהשלילי. להתאבד בגלל שאני מזהה מוצא. אבל לא עשיתי את זה, נכון? אתם יודעים מה אני עשיתי כדי להיכנס לקו? כלום, פשוט לא היה לי מה טוב יותר לעשות. מה אתם צוחקים עליי? לא. כן, אתם כן. בואי איתי. ליאן? בואי.
וואו. תודה. זה כל כך שונה. מה קרה לך? זה טוב או רע? זה טוב, ברור שטוב. יס, סיימתי! אדון ברנון היקר, אנחנו מסכימים כי מגיע לנו מתוק בשבת, בגלל מה שעשינו. מה שעשינו היה מוטעה. אחמדו דרשתם איתם לכתוב חיבור בנושא מה אנחנו חושבים על עצמנו. מה אכפת לך? אתה בכל מקרה רואה אותנו כפי שאתה רוצה לראות אותנו, במונחים הפשוטים והנוחים לך ביותר. אבל אנחנו גילינו שכל אחד מאיתנו הוא חכם, מופרט, נסיכה, מוזרה וספורטאי. זה עונה על השאלה שלך? בכבוד רב, מועדון ארוחת הבוקר.